בוקר טוב ליום של הטיסה. טוב, אז עכשיו הילדים הולכים לצאת ללימודים, אני ארד איתם למטה לחכות להסעה. ואז אני צריכה לחזור להתארגן ולארוז את הכל, גם להם וגם לי, כי המצב הוא שלא ארזתי כלום. אז קיצור, תגידו שלום. שלום. סקלום היא באה לאסוף אותי. שירה המתוקה, החברה הכי מושלמת בעולם. אוקיי, הגענו לנתב"ג עם שירה. יאללה. בוא נוציא את הדברים שלי. וואי, רגע, שנייה. אני תמיד אומרת לעצמי שאני לא אקח... רגע, אני מוציאה עכשיו. אני לא אקח מיליון דברים, אבל איכשהו אני תמיד לוקחת מיליון דברים. אז הנה מזוודה אחת, הקטנה, טרולי. הנה המזוודה השנייה. תסתכלו איזה חמודה, היא גם הביאה לי עוגה, שיהיה לי, איזה כיף לי. אני קצת בלחץ וקצת מתרגשת. פעם ראשונה לטוס לבד, אבל יהיה בסדר, אני מקווה. קיבלתי את הכרטיס פה, ועכשיו אני הולכת לבידוק. יאללה, אז שמה לפי מה שידוע לי אי אפשר לצלם, אז נצלם בהמשך. ביי. אוקיי, עברתי את הביקורת דרכונים, את הבידוק, את הכל, ועכשיו אני בדרך לדיוטי פרי. יש לי כמעט 3 שעות עד להמראה, כאילו עד לזה, יש לי עוד 2 משהו כזה, לשרוף פה. אני מגשימה חלום של כמה חודשים כבר. כן, הייתי פעם אחרונה לפני איזה 7 חודשים באומן, לא הספיק לי, אני צריכה עוד פעם. כאילו זה כיף לנסוע למקום שהוא כאילו חול, אבל זה הבית. כאילו, אתם מבינים מה אני מתכוונת? קיצור. אז יאללה. הגעתי לדיוטי פרי. עכשיו, אני לא זוכרת איפה זה... לא זוכרת איפה החלק של הסיגריות. נראה לי שמה. אני אלך לבדוק. זה מרגש, אני מרגישה את אומן כבר בין האצבעות. וואו. כאילו, כולם הבריזו לי, אמא שלי ואחותי, והם היו, כאילו, כל אחת מהן אמרה בנפרד שהיא רוצה לבוא גם, ואף אחת מהן בסוף לא מגיעה, כל אחת מסיבותיה. אבל העיקר אני נוסעת. זה מה שהכי חשוב, נראה לי, כאילו, אני בטוחה. הנה, הגענו לחלק של הסיגריות, פה. זה פה. זה מה שאני אוהבת. אז ניקח 2, כי זה מה שאפשר. כמובן שזה נופל עם כל הדברים שיש לי פה. קצת קשה לסחוב הכל ביחד ולצלם תוך כדי. אבל בסדר, הכל בשביל האומנות, איך שאומרים, נראה לי. ועכשיו כמובן תור, כי אי אפשר בלי תורים. אז אנחנו נחכה בתור כמו ילדים טובים, או כמו ילדה טובה. כן, לגמרי. ולקחתי לי גם מסטיקים, לא יודעת, אולי זה יעזור לי בנחיתה. אני נורא סובלת מכאבים ברמה שגורם לי לבכות, אוקיי? בנחיתות, זה עושה לי כזה לחץ באוזניים, בראש, אני מרגישה שהכל הולך להתפוצץ עוד שנייה. אז בקיצור, אולי זה יעזור, לא בונה על זה הרבה, אבל מי יודע. התור מתקדם, יותר מהר משציפיתי, הגעתי, אבל עכשיו צריך לחכות שיהיה מהר. שלום. מה קורה? מצוין. רוצה להגיד שלום? מגניב. שלום. את מתעדת את כל הטיסה? כן, בוא נראה מה יצא מזה. באמת? כן. סטורי וכאלה כאילו? לא יודעת, יוטיוב נראה לי. יוטיוב? כאילו את יוטיוברית? אני מנסה לעשות, בוא נראה מה יצא. עשיתי ולוג אחד. נו, והלך? לא, עדיין לא העליתי אותו. אני הולך להיות סלב. אם אני אהיה. משתדל להיות אקסטרה נחמד, שלא... אוקיי. אני אגיד שהיית ממש נחמד. אתה כבר נחמד. לא, הוא באמת נחמד. אתם שומעים? היא לא באה מוכנה. שמעתם?
רגע, אני לא זוכרת. אמרו לה ברמקול לבוא עם מספר טיסה חזור והיא לא באה. הנה, זה אפילו פתוח על זה, אני לא יודעת, אתה רואה? אלופה, סתם שתדעי. מה? לאבא, LY זה אלעל, אוקיי. 5130. אוקיי, אתם רואים, אפילו הסביר לי הכל, שאני אדע תמיד. תוכלי לבוא לעבוד פה. כן, לא נראה לי. טלפון, 054 77. אוי ואבוי, עכשיו כולם ידעו את הטלפון. לא, אני אשים ככה. ילדה מבית טוב. אני ילדה מבית טוב. אני גם לא ילדה, אני אלמנה. באמת? כן. לא מאמין לך. אל תאמין. הנה, תעודת זהות. רגע, שנייה, איפה היא? מה יש לך? היא נראית ילדה. רגע, איפה זה כתוב? הנה, פה. לא, עזבי. כן, אבל... בת כמה? בת 26, עוד מעט 7. וואי, אני הייתי בטוח את בת 15-16. כן, זה תמיד אומרים לי. לא, 16 לא טוב, נו, כי הסיגריות עברו, אז 16 לא. אבל, וואו, לא להאמין. גם אני לא מאמינה עדיין. מצטערת. ראיתי גם את הילדה, לא? על מה מצטערים? לא יודעת. זה עצוב, לאבד קשוח, מישהו. כן, עברנו תקופה קשה, אני גם מאמין שגם את היית בדאון. תקשיבי, את אלופת עולם. תודה. לא פשוט לראות ככה עם שמחת חיי, יש לך חיוך $1,000,000. תודה. צריך פוסטר של זה. יש מלא באינסטגרם. איך את זה? מה השם שלך? שולמית לבל מרקוביץ', נראה לי, אם תמצא. בוא נראה אם זה יעלה, תמיד מתקשים למצוא אותי, אני לא יודעת. הנה, תסתכלו, שם לי עוקב. כל הכבוד לו, גם אתם צריכים. רגע, לא שילמתי בכלל, נראה לי. כן. נכון, אני לא שילמתי. טוב, לפחות דרך אגב, העברת יש לי עוד משהו קצת שאני מהזמן. רוצה להמליץ. זהו, אני סיימתי פה? רגע, קיבלת, תראי באפן. אני רוצה שתישארי, אולי והייתי יכול. אני יכולה להישאר פה עד לטיסה. יש לי עוד מלא זמן. יאללה. היה נעים להכיר. וגם ביי, אותך. מקסים. ביי. עכשיו, נראה לי שנלך... לא יודעת, בוא נבדוק איזה שער אני. למה אני סוחבת את המסטיקים ביד שלי? נמצא איזה מקום להניח את הכל. איזה מוכר חמוד הוא היה. ושאנשים מאבדים אנשים, התגובה שלהם תמיד לזה שאני אלמנה, הרבה כאילו יותר טובה. כאילו, לא יודעת, יותר נעימה. כאילו זה אנשים שמבינים את הסיטואציה. D1. איפה זה D? D זה שמה. טוב, בקיצור, מתי העלייה למטוס? וואי, יש לי עוד שעתיים. מה אני אעשה? נראה לי אני אוכל, ונחזור אליכם אם יהיה משהו מעניין. הלו? זה מה שאמא צריך להיות, זהו. כאילו, אין מה להתחרט. אם היית אמורה לנסוע איתי, היית פה עכשיו. את לא פה עכשיו, זה כנראה מה שהיה צריך להיות. לא מבינה, היה לי רעדים שהגעתי לשדה. זהו, ועכשיו שעברתי את הכל, אז כאילו, זהו. אני רגועה, הנה, אני אכלתי כבר וזה. שמעת את ההודעה שאמרתי לך על רובן? הוא אמר שיש קוד בדירה, אז הוא פשוט ישאיר את זה שם והוא יגיד לי איפה, ויסגור כאילו עם הקוד. וואי, נראה לי יש פה רעש, מה זה חזק. אני מקווה ששומעים. מבקשים ללשת בדחיפות לשער היציאה E1. תודה. אוקיי, הגעתי לשער. זהו, נראה לי נחכה פה. כמובן שכמו תמיד, המטוס עדיין לא הגיע, אז זה אומר שעדיין לא עולים על המטוס. זה עדיין לא איחור, אבל יש אנשים שכבר מחכים פה. וקיצור, בואו נראה כמה זמן ייקח למטוס להגיע מאיפה שהוא אמור להגיע. טוב, נראה שזזים פה לכיוון המטוס, כאילו לאוטובוס, יש אוטובוס לפני המטוס, אז התור מתחיל להתקדם, האוטובוס פה, זה התור. זהו, הולכים לאוטובוס, צפוף פה. וואי, כמה רעש יש פה. נראה לי שהם צריכים לסגור את האוטובוס הזה, מפוצץ פה. תסתכלו כמה אנשים, גם אנחנו נעלה בסוף. יש פה אוויר טוב, ובהתחשב בעובדה שהולכים להיות סגורים עכשיו 3 שעות או יותר אפילו בתוך המטוס, זה נחמד קצת אוויר לפני.
זה מתקרב הרגע, הנה, אני עולה למטוס. הלו. וואו, חם פה במטוס הזה. אני צריכה להוריד את הג'קט דחוף. טוב, אני בשורה 21. אני מקווה שנגיע לשם, אני אמצא אותו, ו-F. אז הנה פה. רגע, אני אוציא לי כמה דברים. כמובן שצפוף פה. התלבטתי אם לשים את הג'קט למעלה, אבל מלא פעמים בטיסות נהיה קר למעלה. אז שנייה אני אוריד אותו. לא יודעת איפה לתקוע אתכם, אין פה... איפה? קרית ושמיכה. גם אם אני משתמשת בהכל, זו שאלה טובה. אני מתרגשת כל רגע שכאילו מתקדמי, כאילו זה עוד צעד, עוד צעד, עוד צעד. עוד שנייה אני מגיעה. העוד שנייה זה הרבה זמן, כי רק מחר בבוקר בעיקרון. אני מקווה שלפנות בוקר ולא ממש בבוקר, אבל זה לוקח זמן. זה מעניין כאילו, זה השעה. סליחה? התחלף לו, כאילו משתמש בחגורה שלי במקום בחגורה שלו. אבל אני רואה בעזה. אבל עדיין... לראות את הארץ היפה מפה. איזה מגניב זה העננים מלמעלה. שעה כבר 8:05, והאמת היא שדי נמאס לי לשבת. הפוזיציה שלי היא ישיבה על הכיסא. כמה אפשר לשבת? בנס שיש לי חלון, כי יש פה ידית כזאתי, שפשוט אני חצי יושבת עליה. קיצור, לא יודעת מה יהיה. אני מניחה שיש לנו כמעט עוד שעה של טיסה. אולי פחות. אנחנו ממש יורדים, ואני מרגישה את זה באוזניים, כמו שחשבתי שיקרה. האמת היא שזה פחות גרוע מפעמים. בשתי פעמים קודמות שטסתי, בשתי הנחיתות כאילו הלוך וחזור, היו סיוטיות ברמה שהם גרמו לי לבכות. ממש מתקרבים לאדמה. נראה ככה. הנה זהו, הבא. נחתנו. קודם כל, הנחיתה עברה סבבה, כן? ממש, לפעמים הנחיתות נורא קשות, אז זה נחמד. דבר שני, זה עוד צעד בדרך לאומן. עכשיו נשאר לנו נסיעה ארוכה, והשם יעזור לי שאני אשרוד את זה. סליחה? מה? אני רוצה לצאת, יש פה אנשים, זה לא שאני לא רוצה לצאת. סליחה? אפשר לעבור שנייה? תודה. וזהו, יורדים מהמטוס. האמת היא שדי קר פה. הנה האוטובוס. עכשיו כנראה אני צריך לחכות שהאוטובוס יתמלא ושכולם ירדו מהמטוס ורק אז נזוז. ועכשיו ביקורת דרכונים. לא נראה לי שמותר לצלם פה, אז אני אכניס את המצלמה. המזוודות שלי הגיעו, כאילו המזוודה. ועכשיו אני צריכה פשוט לצאת מפה החוצה ולראות אם הנהג שם מחכה. הוא אמור לחכות עם השלט, עם שלט עם השם, אבל אני לא יודעת אם זה באמת יקרה. אז בוא נראה. איך? I don't understand you. גרמניה, да? ישראל. איפה מוצאים את השם? תסתכלו כמה נהגים יש פה עם שמות, אבל אני לא רואה פה מישהו עם השם שלי. Я вначале, знаешь, что забыла? Я вначале написала Саша Шушков, там думаешь, Yes. How many people? 4 people? 6? תגידי, זה את מהטיקטוק? אני יוצאת החוצה. You know עברית? Есть через иврит, мы можем через перес. אנגלית?
И мы будем через перекладач. Будем вот так делать. הם לא יודעים לא עברית ולא אנגלית כנראה. כן. Мы будем размовлять через перекладач. אוקיי. Окей? אוקיי. אוקיי, we wait here. אני אגיד לו שנחכה פה. אם לא... יאללה. כן. אני רחפנית ורמות. לא, וגם יש לי גם את זה וגם את זה, ואני לבד. אוקיי. איך אומרים בסדר? שכחתי גם את זה. אני לא מבינה, ידעתי חצי אוקראינית. קיצור, הצלחנו לתקשר איתו. נדחפו את זה. כן. הוא אמר לצד הזה, נכון, אז בוא פשוט נלך לפה, רק שאני לא זוכרת איך הוא נראה. וואי, איזה אוויר! לא רואים פה כלום, רגע, שנייה. המצב כרגע זה שאנחנו מחכים ומחכים ומחכים, כי לא יודעת. פשוט יש פה אישה שלא יודעת אם היא נוסעת. זה מרגיש הדבר הכי מטומטם שיש לעשות בעולם, אבל החלטתי לנסות את זה. אז קיצור, זה אנחנו פה. הנה, ופגשתי חברה, מצאתי אותה בטיקטוק. אתם רואים איזה כוח יש לטיקטוק? היא נסעה לבד, אני נוסעת לבד. זהו, הנה, חברה לדרך. יאללה. הולכים לאן הולכים? לטנדר. בואו נראה איזה טנדר הביאו לנו. כמה אני חושבת שזה רעיון טוב לצלם. הנהגים לא רוצים לשלם בחניון, אוקיי? אז מה שהם עושים, הם גוררים אותנו לכל מיני חורים נידחים ששם הם מניחים את הרכבים שלהם, וזה לא נחמד. להיסחב עם כאילו מזוודות. אתם רואים כאילו? צורין הם מגיעים שם, אולי מגיעים שם, אני לא יודעת, זה כאילו שני צעדים קדימה, צעד אחורה, איך זה הולך? לא הבנתי, אין מקום, אבל אם זה VIP אז זה רכב של 7 מקומות, איך 8? 7. בדרך כלל 7 ה-VIP, אז כאילו, כמה עוד אנשים יכולים, בסדר, ילדים שהצטופפו הם מצידי. אם אני צריכה להצטופף, אני לא משלמת מחיר מלא, שיהיה ברור. יאללה, נו. יאללה, נתראה בטנדר נראה לי. עולים פה נראה לי אני כן יושבת מקדימה, לא? לא, אני יושבת שמה. ולא יודעת, את רוצה לשבת לידי? או שאת רוצה שניקח את השתיים מאחור? אבל אז הם לא יוכלו לשבת צמוד, הילדים עם ההורים. זה צריך או הכי מאחורה או מקדימה. יאללה, אני שמה בפנים. נראה לי. יאללה. זהו, עלינו לטנדר VIP שהוא לא VIP שאני רגילה אליו. זה זלזול בלקוחות ה-VIP הזה, זה לא VIP אצלי. יאללה, לפחות יש פה יותר מקום מבמטוס. כן, מה שקרה. איך מורידים, מעלים פה? צפוף לי פה. לא נעים לי פה. לא, הקיר פה, זה כזה... לא נותן לי להתרווח מספיק טוב. טוב, לא נורא, נסתדר עם מה שיש, העיקר אפשר לעמוד פה בדרך, לא צריך חגורות. איך זה נוסע אחורה האחד הזה? הוא לא נוסע אחורה נראה לי. יש לך כפתור בצד, יש לך הנה, פה, אאו. לא, זה המשייני ויש לך עוד אחד לפניו. שהוא מה הוא עושה? תעשו לו קדימה ואחורה. הוא לא זז לשום מקום. לא, היא לא. נו, זה... קל לי היד. זה לא עובד. רגע. לא, נו. למה את רוצה להרים? אני רוצה להזיז את זה בחזרה לשם. אחורה? כן. אני שם לב. יש לך מלא מקום, תרגע. זה רק המשענת זז, אני לא מצליחה לתפוס את הכפתור. זה עוד פעם מורידה. או הנה, יאללה. מה שיש. אם להגיע לברסלב לפני יומן, אבל הנהג לא מוכן, הוא אומר שדרך פלנקה אי אפשר להגיע לברסלב, צריך לנסוע דרך מוגילוב. לא שזה אומר לכם הרבה, אבל שתדעו, אם אתם רוצים להגיע לברסלב, או שתשרדו את הנהג טוב, אולי זה יעבוד, או שפשוט תיסעו דרך מוגילוב. חלוקת דרכונים. עוד ילד. הרבה ילדים יש פה. זה שלך. הנה, קיבלתי את הדרכון שלי. זהו, אנחנו בדרך לאומן. אתה רואה עכשיו... כל המשאיות פה?
חרשות טואלט, איך אומרים? סטיישן דלק. סטיישן, חרשו, ודא, קולה. פיצוחים, מסאז', כל מה שיש. ברסלב, וולגניק, איזן. הוא אמר חרשות. הוא דיבר שטויות. 100, הם משלם, אבא משלם. זהו, אוקראינה. יוקראין מיסטר? זהו, שלום. רובה, יוקראין? סיגריה, שירותים, מה שזה לא... אין לי פה סיגריה, רגע. טוב, קודם כל בוא נלך לשירותים, נראה לי. אפשר לעבור? הם כולם רוצים להתקיף אותי, חמודים. שלום. תסתכלו מה הולך פה, יש פה מלא כלבים שבאים ונצמדים לאנשים. כאילו, אני רוצה להיכנס לשירותים, ולא בא לי שהם ייגעו בי, סורי. יאללה, נחזור אחרי. אוקראינה. הגענו לאומן, ואני צריכה לסחוב את כל תסתכלו איך אני צריכה ללכת פה בתוך אתר בנייה. וואי, קשה לסחוב את המזוודה. ואין אנשים פה שיעשו את זה בשבילי. כי אמצע הלילה. תכלס. נתגבר ונעשה את זה. ונעגלות. מעניין אם יש בכלל מישהו בבניין. אני מקווה שאני אזכור את הקוד ללמעלה, כאילו של הבית, ושאני אצליח למצוא את הדרך שלי ללמעלה. וכאילו לקחת עכשיו את המזוודה כאילו בנגלות. מזוודה, ואז לחזור ולקחת עוד מזוודה, או שאני אכבה שנייה את המצלמה, ואני אפגש איתכם בבניין. אני אראה לכם שהגעתי אליה. ביי. הגעתי לבניין. אני אחפש את הדרך ללמעלה. זה עלול להיות קצת מסובך. כי יש פה כמה גרמים מדרגות, אני אראה לכם. זה אחד. ופה, יש עוד אחד. ואני הולכת לקחת את המזוודה שנמצאת שם. פה יש עוד אחד. וכל אחד מוביל למקום אחר. נראה לי שאנחנו עולים פה, ואז פשוט עולים ועולים עד לקומה השלישית. אני אלך להביא את המזוודה אחרת. עדיין לא עשו פה מעלית. אז כאילו, יצאו כל פעם סיוט. בהצלחה לי. קומה אחת עליתי. וואו. נראה לי להשאיר את המזוודה הגדולה פה. ואני אבוא לקחת אותה אחרי שאני אמצא את הבית. זה קשוח לעשות את זה לבד. אתם רואים, הכל כאילו אתר בנייה עדיין. וזה כבר איזה 3 שנים ככה. הנה הבית. איזה כיף. אני אניח את התיק ואת המזוודה. זכרתי את הקוד. איזה כיף. אוי, חנוק פה. וואו. הנה. אני פה. אני אשכרה פה. טוב, אני ארד להביא את המזוודה הגדולה. מקווה שאף אחד לא ירים אותה. טוב, קשה לצלם תוך כדי שעוברים אותה, אז נתראה למעלה עוד רגע. סיימתי. נראה עוד פה. איזה כיף.
אמא, איזה כיף. התלבטתם לישון בחדר פה, של ההורים. כאן, ואז יש לי פה שירותים ומקלחת. או, ללכת לישון בחדר ששם אני ישנה, שאני מגיעה, שההורים שלי גם מגיעים. שזה פה. הנה. זה אחר, ופה יש רק שירותים. אז נראה לי שאני שם בזה עם המקלחת. יותר נחמד. צריך בטח לפתוח את השעון מים. בואו נבדוק. מישהו היה אמור להשאיר עם מפתחות וכסף פה. הוא אמר ששם את זה במייבש. כן. יש פה כסף. ומפתחות. אין מים כמובן, כמו שחשבתי. אז אנחנו... והנה, יש מים. עכשיו בואו נבדוק אם יש מים חמים. אני ביקשתי ממי שאמור לנהל פה את הבניין, שיהיו מים חמים. מים לא קפואים, למרות שהם כן. עוד שנייה נדע. יש מים נעימים, רגע, אולי יגיעו מים חמים, וזה אומר שאפשר להתקלח לפני שנוחתים במיטה. כאילו המים אולי לא הכי חמים, אבל הם גם לא קרים. ונראה לי שאני אשתמש פה במים. והולכת לארגן לי את המיטה נראה לי, ולהתקלח ולתפוס כמה שעות שינה. עד לבוקר, אז נתראה. ביי. היי, זאת אני עורכת לכם פה את הסרטון, ואני מזמינה אתכם אם נהנתם לשים לייק ולהירשם לערוץ, כדי שתוכלו לצפות בעוד סרטונים נוספים שיעלו בהמשך. אז יאללה, ביי.